איפה הילדה? אני מכבד אותך, אני לא רוצה להגיע לזה. אם אתה עוד שתף פעולה, אנחנו ניקח אותך לבית משפט להארכת מעצר. זה לא יהיה נעים, אני אומר לך. מה אמרת השם שלך? יוסי. יוסי, יוסף, יוסף הצדיק. אתה יודע, אתה נראה לי יהודי שיש בו עוד ככה לחלוכית של יידישקייט. אני רוצה לספר לך משהו. אתה יודע, אני לא בעל מנגן, אני אף פעם לא עובר לפני הטבע. הקדוש ברוך הוא לא חנן אותי בזה. אבל האויזר ישראל מקריינץ, הסבא של הסבא שלי, הוא היה עובר לפני הטבע אצל הבעל שם, תפסיס יגן עלינו. אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא גם מרחם עליי. תגיד לי איפה היא? היא באוטונומיה? היא בחו"ל? אל תקשקש לי על ניגונים עכשיו. יוסף, אתה כועס, אסור. אתה יודע מה אמרו חכמינו זיכרונם לברכה? כל הכועס, כל מיני גיהינום שולטים בו. זה אסור. בוא תקשיב, תקשיב לניגון, זה הולך ככה. ביום בו...